אני לא טבילה תולעת, כמו שהבטחתי לכם. אני ארד על עוד תוכנית אחת שאני שונאת ומתעבת. קוראים לה כוכב נולד, אחת התוכניות הבזויות ביותר בעולם, ביחד עם רוקדים עם כוכבים ועוד כל מיני שטויות. עוד הפעם תוכנית שאין לה סוף. אני חושבת שאני הזקנה. כוכב נולד 35,000, אתם מבינים מה זה? נמאס לי מזה, לא יכולה לסבול. מה שקורה, למי שלא יודע, לוקחים איזה פוץ, שמים אותו, הוא מדבר בלה בלה בלה, זה עם הקרחת, הוא מדבר עוד פעם בלה בלה בלה, מביאים על הבמה כל מיני שפוטים, הם שרים בלה בלה בלה, ידה ידה ידה, מספרים על עצמם, מראים להם צילומים עם כל המשפחה, ואיך הם מתרגשים שהם הצליחו לעלות על הבמה, ואז במשך שנה שלמה אני צריכה לראות את הפרצוף שלהם יום אחרי יום אחרי יום, ופרסומות עליהם עוד פעם ועוד פעם. ולוקחים כמה דפוקים שהם כמו איזה כלבים, לא מבינים שהם מטומטמים, צוחקים עליהם ככה לעיני כולם, ולא מתביישים מכלום, לא מתביישים שהם מזייפים, כנראה הם באיזה הכחשה או שיגעון, לא יודעת. מה שלא יהיה, אחר כך הפוצים המפורסמים הראשונים, כל היום רק שומעים מהם. זאתי, איך קוראים לה? פנינט? היא איזה, שמעתי שהיא נפרדה מהבחור הזה, יהודה לוי. מה זה, אין שם יותר מקורי מיהודה לוי? אני חושבת שהוא בחר אותו רק בגלל שזה שם הכי נפוץ בארץ כדי להיות מפורסם, אני אומרת לכם. אז היא זאתי, שנינט, אז למי אכפת בכלל אם היא נפרדה ממנו? למי אכפת? ואירסקאט זה שם של מחלה. ויש עוד הריל אחד, ועוד כזה אחד ועוד כזה אחד, ואני לא מבינה מה הקטע שלהם. ואיזה פוץ אחד שאומר משהו שהוא מאמין בו, ואז כולם שונאים אותו, ואז הוא מבקש סליחה ולא מבינים שעוד יותר ישנאו אותו, כי הוא מכר את עצמו, מכר את הנשמה שלו, ואידיוט. אבל אני מברכת אותו, כך שהוא נמלט מהתקשורת. אז בקיצור, לא יודעת מה הטעם בזה. תפסיקו עם התוכניות האלה, תתחילו לשיר בבית, תשאירו לשכנים שלכם, תפסיקו לרצות להיות מפורסמים, כי אתם לא תצליחו בחיים ככה, אתם סתם תבזבזו את הזמן. תפסיקו לרדוף אחרי כוכבים, תסתכלו, יש לכם מספיק כוכבים בשמיים, ותפסיקו. Hasta la vista, I love you, motherfuckers.